נמצאים בחודש אלול, נכנסנו אליו כבר בסייעתא דשמיא לחיים טובים ולשלום. חודש הרחמים והסליחות, חודש מלא, מלא, מלא. אני אומר לכם רבותיי, מי שקצת מתבונן מרגיש, אני מרגיש ביומים האלה שנכנסתי לפלנטה אחרת, לארץ אחרת. אני לא יודע, אני חושב שכל אחד חש את זה. לא יודע, זה תפילה אחרת, זה לימוד תורה אחר, זה הרגשה של יראת שמיים אחרת, זה הרגשה של קרבת אלוקים. וכל אחד ואחד מאיתנו, רבותיי, יש לו הזדמנות, הזדמנות פז, הזדמנות חייו, לתקן, לתקן, לשנות, להיות יותר טוב. אני רוצה להגיד לכם משהו, אני בסערת רוחות, ממש בסערת רוחות, אני לא זוכר בחיים שלי את עצמי בסערת רוחות כזאת. אני אתמול ראיתי שואה, אתמול ראיתי שואה. אני אומר לכם את האמת, אתמול ישבתי על כיסא וכאילו הייתי בתקופה של השואה וראיתי מה הולך לקרות, אותו דבר ראיתי אתמול. וואו, הראו לנו סרטונים, היינו עשו כנס של רבנים בהידברות, והראו לנו סרט שהם ערכו. אני לא האמנתי מה שאני רואה. בטח אתם לא מבינים, רוצים לעקור תורה מישראל כפשוטו. הראו לנו סרטונים מה שנעשה בטלוויזיה, מה שנעשה מעבר, דברים שאנשים אפילו לא יודעים אותם. חבל שלא הבאתי את החוברת, אני בדיוק עוד יביא אותה. לא נתפס בשכל אנוש. יש אחד שקוראים לו איזה שליין אחד, שליין? ליאור שליין? רבותיי, מה זה הדבר הזה? אדם מדבר על הבורא, מדבר על התורה. אני לא יודע, אתם לא יודעים מה קרה לי. אני חשבתי שאני מת. אני נהייתי לבן, הרבנים מסתכלו עליי, אומרים מה קרה לך? נהייתי לבן. אני לא האמנתי שיש דברים כאלה. רבותיי, עומד אדם, הוא אומר, מה זה התנ"ך הזה? מה זה האלוקים? מה זה מלמדים ילדים בכלל? מי צריך את זה? זה שייך לפני, זה פה, זה... אני מדבר לכם קצת מן הקצת, זה היה הרמות של חומר מזעזע. אבל אם פעם הם דיברו על זה במסתרים, מה שנקרא, אם פעם הם הסתירו את זה, היום זה כבר בגלוי. מי שפעם היה מספר לי שפעם יפריעו לנו לעשות איזה אירוע חרדי בהפרדה, הייתי אומר שהוא מטורף. אני אומר לכם רבותיי, הצעד הבא שלהם זה יגידו גם בבית כנסת הם לא מרשים לשבת בהפרדה. זה פשוט לא יאומן כי יסופר. רבותיי, אם פעם הם דיברו על זה במסתרים, היום זה בריש גלי. תראו לי מפלגה אחת היום, בחירות עוד שבועיים, היום, בעוד שבועיים, יוכרע. לאן המדינה הולכת? לשיא האבדון, לשיא השפל, לשיא האפסיות, לשיא השנאת תורה ויראת שמיים, לדרוך על כל התורה כולה? או להרים אותנו למעלה? זה הפני הדברים. ואני רוצה להגיד לכם רבותיי, בלי קשר עכשיו, אני לא מדבר על זה, מי שלא הולך להצביע בבחירות הוא פושע. מי שרואה דברים כאלה ולא הולך לתמוך בתורה הוא פושע. אני לא יודע איך לקרוא לו בצורה אחרת, פושע. זה לראות שהולכים לרמוס את התורה של השם ולדרוך על כל קדוש ויקר ולהגיד, מה אכפת לי? מה אכפת לי? זה פשיעה שאין דוגמתה. רבותיי, זה לא יאומן כי יסופר, לא תראו במצע של אף אחד היום, לא על הסכמי קמפ דיוויד ולא על אם יהיה שלום, לא יהיה שלום, אין כלום. דתיים, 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 מי יוריד יותר דת מהמדינה? זה שיבתם וקימתם, מביט העני מנגינתם, זהו זה. רבותיי, אני אומר לכם, מאתמול אני לא בן אדם, המוח שלי עף, אני משתגע, נשרף לי הנשמה, אני אומר, ריבונו של עולם, מה הולך כאן? מה רוצים לעשות לילדים האלה? מה פתאום מביאים לילדים בבית ספר שירו את הקדוש ברוך הוא? מה כותב לי פה על האבות? מה לי ולאבות האלה, הוא אומר? מה זה? אותו בית משפט שהפריע שמה לעשות את הזה ופסק בסוף שלא יהיה אירוע של חרדים בהפרדה. רבותיי, הוא אומר, יום למחרת, יום למחרת היה שם דיון אם לקיים באותו מקום שלא נתנו לחרדים אירוע של מיסיון כדי להכניס יהודים לנצרות. רבותיי, הבית משפט פסק שכן, והטבילו שם 20 יהודים לנצרות 4 ימים. אתם מבינים על מה אני מדבר איתכם? יש כאן מגמה אחת שלא ספק לאף אחד, מגמה אחת ברורה, לעקור תורה מישראל. מה שלא הצליחו לעשות לסבא של סבא שלך בעיראק ולסבתא של סבתא שלך במרוקו, ויעשו כאן בארץ ישראל. אתם מבינים את זה? זה פני הדברים שאנחנו חוזים בהם.
אחים יקרים, תדעו לכם, היום זה מלחמת, זה גוג ומגוג. זה גוג ומגוג, הגאון מווילנה אומר, דע לך, אנשים חושבים גוג ומגוג זה יהיה מלחמה? לא, זה יהיה מלחמה על דת, זה יהיה מלחמה על קדושה, זה יהיה מלחמה על טהרה, זה הגוג ומגוג האמיתי. ינסו לעקור תורה מישראל בכל דרך אפשרית. ואנחנו נשב בחיבוק ידיים, ולא נביא עוד יהודי לשמוע תורה.